מה אתה יותר מתרגש? מהספורת או מהסרטון? גם וגם. מה מנצח? ספורת. כמה אתה? 8. וואלה, צעיר. יכול להיות שזה אפילו הכי צעיר שהיה לי. למה הגעת היום? לעשות כזה פאגבוי עם טייפר. תשמע, תכלס השיער שלך מאוד חלק. הפאקבוי, ספורת שהיא טיפה יותר עם נפחים כאלה כמו שיש אצלי. עכשיו, זה כן אפשרי. כן אפשר להפוך את זה לפאקבוי. פשוט תיקח לשיער קצת זמן להתרגל, זה מה שאני אומר. שיהיה כזה קשקוש, אני לא יודעת איך קוראים לזה. מה, פרס? כן. פגז. אז נעשה טייפר. פאקבוי ולמעלה, נביא את השיער קדימה כזה. נפחים, טקסטורה. תוסיף איזה ציור קטן באחורה. מה עוד דברים לפני שאתה רוצה להגיד? כן. בוא נציל אותך יח. היידה, בוא נציל אותך יח. רוצה לראות? רצה מטורף רצה. איך אתה מרגיש עכשיו? שאני חטיף רצח.